השבוע בסדר חברתי, ועדת השרים לענייני חקיקה מאשרת את מתווה פראוור. יש גבול, לא נשאר פראוור, הוא פסול! צהל נפרד מהזרחן בשל תדמיתו. האומנם? כל מי שבא במגע עם זרחן לבן, אפילו אם הוא בעצמו לא זה שנפגע בהתחלה, מסכן את עצמו. קבילת חולים למיטה אינה נחלתם של אסירים פלסטינים בלבד. מבחינת כללי האתיקה הרפואית, לא יעלה על הדעת שרופא יטפל בבן אדם כאשר הוא עוזב. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מתחת לרדאר התקשורתי שעוסק בסוריה ועמנואל רוזן, הממשלה ממשיכה להילחם נגד האזרחים הבדואים בנגב. במקום לקדם פתרונות דיור, תשתיות, ביוב וחינוך, התכנסה ביום שני ועדת השרים לענייני חקיקה לאשר את הצעת החוק להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב, הידועה כמתווה פראוור בגין. במהלך ישיבת השרים, הפגינו כ-100 בדואים ופעילים נגד התוכנית ונגד מדיניות ממשלות ישראל ביחס לבדואים. יש גבול לנישול פראוור, הוא פסול! יש גבול לנישול פראוור, הוא פסול! זאת זכותנו וזה מוטל עלינו מבחינה היסטורית, שאנחנו לא מתנתקים מהקרקע, מהאדמה, מהמולדת, מהמורשת, מהשפה, מהזהות. היום בשביל פיתוח הנגב הם מפתחים בשביל הסקטור היהודי, ואנחנו שמים אותנו בסגר כזה, בניתוק כזה, בשביל להכניע אותנו. בנגב יש כ-35 יישובים בדואים בכפרים בלתי מוכרים. במקביל קיימים 115 יישובים כפריים יהודיים ועוד כ-60 חוות בודדים. כולם מוכרים על ידי המדינה. הם רוצים לבנות חוות בודדים, קיבוץ, מושב, עיר, כמו חוות בר, אז נותנים להם בכיף, יאללה, נסדר לכם. אבל אם זה בדואים, אז מקשים עליהם. רק מתי שהאזרחים הם לא יהודים, אז עושים פתאום אתם מתפשטים. צפיפות אוכלוסין בקרב הכפרים הבלתי מוכרים בנגב, אחרי שנניח אישרנו להם את כל התביעות שלהם על הקרקעות, זה עדיין יותר מפשש, יותר צפוף שם, מאשר במועצה הסמוכה בני שמעון, מועצה של יישובים חקלאים יהודים. אז באמת, בחיית רבק, מי משתלט על הנגב? די להריסת בתים, אנשים לפני שטחים! די להריסת בתים, אנשים לפני שטחים! והתוכנית בעצם היא אלטרנטיבה לכל התוכניות שהמדינה מכינה. היא אלטרנטיבה במובן הזה שהיא מראה איך אפשר להכיר בכפרים, איך אפשר להכיר בכפרים במקומם, ואיך אפשר להכיר בקרקעות של הבדואים. ובעצם הטענה המרכזית שזה עומד, לא עומד בסתירה לתכנון הישראלי המקובל. הגיע הזמן שמדינת ישראל תפסיק את המלחמה שלה נגד האזרחים הבדואים. בסופו של יום, ועדת השרים אישרה את תוכנית פראוור. תוך 45 ימים תוגש הצעת חוק לאישור הכנסת, כל זאת בכפוף לתקצוב 250 תקנים למשרד הפנים למימוש התוכנית, קרי לפינוי הבדואים ואכלוסם מחדש. המאבק בתוכנית, אם כן, טרם הוכרע והוא עובר לזירה הפרלמנטרית. לפני כשבועיים צדה את עינינו כתבה ב-NRG שכותרתה צהל מפסיק להסתייד בפגזי הזרחן מעוררי המחלוקת, בהם עשה שימוש בעופרת יצוקה. זה לא מצטלם טוב, הם גרמו לנזק תדמיתי. בכתבה מצוטט קצין בכיר בזרוע היבשה, ללא שם, שמספק את עמדת צהל. תמוע איך כתבה כה מפורטת ובנושא חשוב, מסתתרת מאחורי קצין אנונימי ולא מציגה קור רשמי של הצבא. השימוש הנרחב שעשה צהל בזרחן במהלך עופרת יצוקה, ומספר הנפגעים חסר התקדים כתוצאה מכך, הובילו ארגוני זכויות אדם לעתור לבגץ בדרישה לחייב את צהל לחדול משימוש בנשק זה. הנה קטע מראיון שערכנו עם עורכת הדין אמילי שפר בעת הגשת העתירה לפני שנתיים. כל מי שבא במגע עם זרחן לבן, אפילו אם הוא בעצמו לא זה שנפגע בהתחלה, מסכן את עצמו. הרבה מהרופאים, החובשים, האחיות, לא ידעו אפילו לזהות בהתחלה שמדובר בזרחן. ורק כאשר התחילו בעצמם
להרגיש את ההשפעה של החומר, הבינו שזה חייב להיות זרחן, כי זרחן ממשיך לבאור ימים אחרי הפגיעה. ביום שני הקרוב, שנתיים לאחר שהוגשה, צפוי בגץ לדון בעתירה של ארגוני זכויות אדם. הייתכן שיש קשר בין מועד הדיון בבגץ לפרסום של NRG, ועדיין בענייני צבא. כשהתותחים רועמים, המוזות שותקות. חיל האוויר הישראלי תקף בסוריה במהלך סוף השבוע האחרון, וכל כותרות העיתונים נעו בין אינפורמטיביות יבשה לבין תמיכה בלתי מסויגת בתקיפה ובחימום הגזרה. בלטו במיוחד ישראל היום עם הכותרת הלוחמנית מכסחי הטילים וידיעות אחרונות שציטטו את נשיא ארצות הברית חביב הישראלים כמצדד בזכותה של ישראל להגן על עצמה. בידיעות אחרונות הוסיפו בשער תמונה מבצעית להגברת המתח ולהעלאת המורל הלאומי. אף מילת ביקורת על התקיפה, שום דיון על משמעותה ביחס לעורף, רק התגייסות מלאה של כלל העיתונים למען מדיניות הממשלה והצבא, כולל תורי דעה תומכים של מיטב הפרשנים. התקשורת הישראלית מראה שוב שהיא כפופה באופן מוחלט ומסוכן לאינטרסים שלטוניים המסרסים אותה ומקהים את עוקצה. במקום לתפקד ככלב השמירה של הדמוקרטיה, התקשורת ברובה מעדיפה להישאר הפודל, הצייטן והמהנהן של הממשלה ושל צה"ל. לאחר הסיקור התקשורתי בנוגע לאסירים שובתי רעב שהושפזו בבתי חולים, עלתה מחדש הביקורת כלפי התופעה של איזוק אסירים המאושפזים בבתי חולים למיטתם. מתי מותר לכבול אדם חולה למיטתו? ההחלטה על הזיקה היא החלטה של שירות בתי הסוהר. צריך להפעיל שיקול דעת לגבי מצבו של הבן אדם, מצבו הרפואי, גילו, אנשים קשישים, קטינים, מוגבלים. תקבילי על סריר מרד, או סריר אדרב על הטעם في المستشفيات المدنية לאיים طويلة. أنا كنت מקבל בעידי اليمين ואיגר الشمال ولا نايم. بعدها سخرجت المنظمة الطب الحقوق الإنسان في ترابيم ومنظمة الصليب الأحمر بضغط دولي يعني قررت لتخفيف هذه القيود عني. כבילת חולים למיטה אינה נחלתם של אסירים פלסטינים בלבד. לאחרונה פורסם בגלי צהל כי אסירים שלוקים בנפשם מעוברים לבתי חולים פסיכיאטרים, שם הם נכבלים סביב השעון למיטות, לעתים בארבע גפיים. מדובר באסירים בעבירות קלות כגון גניבה ממקולת. בואו ניקח דוגמה של בן אדם שמרצה מאסר של שנה על עבירות תנועה. והולך לבית חולים לבדיקת קרדיולוג, ובמהלך הביקור שלו בבית החולים, כולל במהלך הבדיקה, הוא עזוק. למה? זה עבירות תנועה, הוא לא מהווה סכנה לציבור, נכון? לצד ההשפלה שחש אסיר שזקוק לטיפול, לעיזוקו יש השפעות נוספות. מבחינת כללי האתיקה הרפואית, לא יעלה על הדעת שרופא יטפל בבן אדם כאשר הוא עזוק. זה פוגע באמון וביחסים בין המטופל לרופאים שלו ולמוסד הרפואי שנותן לו את הטיפול. זה גורם לאסירים לסרב אשפוז. בכל מיני מקרים אנשים מעדיפים לא להגיע לבית החולים בגלל העניין הזה של איזוק שמבחינתם הוא בלתי נסבל, אם מבחינה פיזית ואם מבחינת ההשפלה. משרד הבריאות והשב"ס גיבשו כבר בשנת 2008 קריטריונים ברורים לכבילת אסירים בבתי חולים. אך מסתבר שידם של השב"ס על העליונה וגם ידיהם של הרופאים כבולות והנוהל אינו מיושם. ולפני סיום, ארגונים חברתיים רבים מגבשים ניירות עמדה בתחומי חיים רבים כגון זכויות אדם, סביבה, מגדר, זכויות חברתיות, דת ומדינה ועוד. בימים אלו עלה אתר חדש לרשת, עמדה לדרך, שמרכז כ-50 ניירות עמדה של החברה האזרחית. מטרת המאגר היא לספק כלים, המלצות וכיוונים למדיניות בשלל נושאים המשמעותיים לחברה הישראלית ולעודד שיתופי פעולה פוריים בין ארגונים והתארגנויות של אזרחים ובין נבחרי ציבור. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה בפעם הבאה.